תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום עמוד קוף וב. אנחנו מתחילים פרק חדש, חלק ג' פרק ב'. למדנו בפרק א' שישנה עצמות וכלים, והכלי מתפתח תוך כדי התפשטות האור. וראינו שבכלי הזה המתפתח ישנם דלת הבחנות ושורש. וכהשלכה לדלת הבחינות שלמדנו בפרק הקודם, אנחנו רוצים לראות פה את ההתפתחות של העולמות כדלת בחינות. ולראות ההבדלים בדלת העולמות שישנם כהשלכה של דלת הבחינות. דלת הבחינות שלמדנו והשורש הם שהכתר הוא השראה, החוכמה היא בחינת מחשבה, הבינה היא הרחקה, הזירנפין הוא חלון ונקב צר, והמלכות נקב וחלון בהרחקה. אז את חמש ההבחנות הללו, עוד פעם איזה, השראה, מחשבה, הרחקה, חלון ונקב צר, נקב וחלון, אבל בהרחקה. אני לא אומר נקב צר, דיברנו על זה בשיעור הקודם, וראינו שיש ביניהם הבדלים. עכשיו אנחנו רוצים לראות את אותם הבדלים, לא את אותם הבדלים, אבל הבדלים דומים שישנם בין העולמות. עיקר הבחנות שנראה בעולמות זה בין ראש לגוף, בשלב ראשון. ואחר כך נראה בתוך הגוף כל מיני הבחנות. אבל קודם כל יש הפרש. בין ראש, שהוא כנגד כתר וחוכמה, כנגד גלגלתא והצילות, לבין הביאה שהם מבחינת הגוף. אז הגוף הוא שונה בתכלית השינוי מהראש, כי הראש זה עוד כמו הפנימיות, היא קשורה לעליון, אבל הגוף זה דבר חיצוני. החוקים שיש באותו עולם הם באים רק על הגוף, רק את הגוף הם מגבילים, כמו שרואים באדם גשמי שהמחשבה יכולה לנסוק למקומות אחרים מאשר הגוף, מאשר החוקים של הגוף, המחשבה, הרגש, הצד הפנימי שלו או הצד העליון שלו. אבל הצד החיצוני שלו, כמו הצילות, כמו בריאה, יצירה ועשייה, כבר לא יכולים. לכן אנחנו אומרים שיש מסך בין הראש לבין הגוף, שזה המסך הראשון שיש, ההגבלה הראשונה שיש, זה בין הגוף לבין הראש. מי זה הראש? עולם הצילות. מי זה הגוף? בריאה, יצירה ועשייה. אז איפה יהיה לנו מסך הראשון שיש? המסך הראשון שיש יהיה בין עולם הצילות לעולם בריאה, יצירה ועשייה. והרי ישאל אותנו, למדנו שגם באצילות יש מסכים, יש כל מיני זיווגים, אפילו באק למדנו מסכים. רוצה לומר שהמסכים האלו הם לא מסכים מפרידים, הם מסכים שמראים לנו פרטים בתוך המסגרת הכללית, אבל זה לא מסכים שמפרידים. למה הדבר דומה? כמו בתוכנית אדריכלית שאתה רואה של בניין, לכאורה אתה רואה פה קווים של קירות ודלתות, אבל הדלת לא מפריע לך לעבור, והקו לא מפריע לך להתנהג בכל המקומות בית ובנחת. אתה גם לא מחויב לחוקים, אתה יכול לעלות מקומה ראשונה לקומה שנייה ולקומה עשירית בתוך התוכנית כהרף עין. איך יכול להיות? מה, יש חוקים? לוקח איזשהו זמן לעלות לקומה עשירית? לא, בתוכנית לא לוקח זמן. למה? כי בתוכנית יש קווים, אבל הם לא מגבילים אותך. הגבלה של קווים, של מסך, כן, רק בין אצילות לבחינת עשייה. מה זה הגוף של התוכנית הזאת? הפרקטיקה שלה, שאני אלך לבנות עכשיו את הבניין הזה. כמו שנותן את המשל במבוא לספר הזוהר על העניין של התוכנית והבניין. אז בואו נראה את כל זה בפנים, שזה, על זה מדבר הפרק הזה. יש בו וב עניינים בפרק. פרק ב'. מעבר עניין דלת עולמות, הביאה, והפרש שביניהם הוא בו וב עניינים. מבאר עניין דלת עולמות הביאה והפרש שביניהם. אני קורא את ראשי, את הוו עניינים, אנחנו לא הולכים להסביר אותם, רק את השמות, אנחנו נדבר עליהם בפנים. א', כל הפרטים שבעולם הצילות נבחנים על פי דלת בחינות וביאות הנ"ל. לכאורה יש בהם פרטים, יש הבחנות, אבל כמו שאמרנו, אין הפרדות. יש הבחנות, אבל לא הפרדות.
ב' עולם הצילות מתפשט, בעולם הצילות מתפשט אור אינסוף בלי מסך כלל. ג' למטה מהצילות אין אור מתפשט, רק בהרה יוצאת ממנו דרך מסך. זאת אומרת שההפרדה הזאת יוצרת מציאות שחייב לקבל דרך מסך, ואם אתה לא מקבל דרך מסך אז אי אפשר לקבל. לכן מתאר לנו את המציאות הזאת כמציאות של מסך. למטה מצילות אלה לא מוסף מתפשט, רק בהערה היוצאת ממנו דרך מסך. מזיווג ד', מזיווג דעקה של אור העליון במסך שבין הצילות לבריאה יוצאות 10 ספירות לעולם הבריאה. מזיווג דעקה שבין בריאה ליצירה יוצאות 10 ספירות ליצירה, וכן מיצירה לעשייה. ה', ההפרש שבין ד' עולמות הוא שבאצילות אין מסך כלל, ובבריאה יש מסך אחד. רוצה לומר, מעל הבריאה שמשפיע על הבריאה יש מסך אחד, וביצירה בית מסכים, ועשייה ג' מסכים, דהיינו ג' מיעוטים, כי כל מסך כזה הוא מסך של מיעוט. עניין עבר, אבל בדלת מבחינות אוביות אין הפרש כלל בין עולם לעולם, כמו שהם באצילות כך הם בבריאה. מה הכוונה? יש עניין של חותם ונחתם. החוקים הם אותם חוקים, החומרים הם שונים. נתחיל עם אות א'. אין מסך בעולם הצילות, הכותרת של אות א'. אות א', הרי הם ד' בחינות אשר בהם יובדלו פרטי הצילות מיני ובי. אז יש פרטים, פרטי ולא פרדה, יש הבחנות אבל לא הפרדות. אבל כולם הם בלתי מסך כלל וכלל ועיקר. מה זה בלתי כלל מסך? הרי יש המסכים למדנו, רוצה לומר מסך מפריד. ולכן נקרא עולם האצילות מלשון אצלו, כי אור האינסוף עצמו, עצם האור, מתפשט בכולו בלתי מסך. למה צריך לציין שהאור אינסוף מתפשט? הרי כל אור, והרי כל אור בא מאינסוף. אז מה מיוחד פה באצילות? והרי כל אור בא מאינסוף, והוא התפשטות מאינסוף. אלא שבאצילות עצם האור מתפשט, ובביאה תולדה מהאור. נלמד את זה בחלק ח' ובחלק ט' ז'. הכוונה, האור של תולדה זה אור שבא דרך זיווג דעקה, דרך מיעוט. אות א' למטה. על מה שכתוב למעלה, כולם היו בלתי מסך כלל ועיקר, אומר בעל הסולם. כי זה כלל שאין אוביות ומסך יכולים למעט או לפגום למעלה ממקום גילויים. מטעם איזה חוק? שכל כוח של דין פועל ממקום ממצוא ולמטה, ולא ממקום ממצוא ולמעלה. אפילו כלשהו, ואף על פי שהאור החוזר עולה בסיבת מסך שבכלי מלכות, אז הייתי יכול לחשוב, יש פה איזושהי אהבה אמינה לחשוב שכן יש השפעה של התחתון על העליון. למה? כי הרי אור חוזר מהתחתון עולה לעליון, אז אם הוא עולה לעליון אז אולי הוא משפיע לו. אז אומר, הוא מלביש ממנו למעלה בכל תת ספירותיו, אז אף על פי שהוא עולה במלביש לתת ספירותיו, מכל מקום כוח אוביות שבמסך אינו מתעלה למעלה כלום. לפי כך נחשבות את ספירות האצילות שהן בלתי מסך כלל ועיקר. איזה מסך? מצד האוביות שלו. מה עושה האוביות? יש עליה צמצום, אסור לקבל.
אותה אביות שתתפשט ממעלה למטה על ידי תיקונים שעשתה, היא תוכל לקבל את האור. אבל בראש, אם כך, אין קבלה בפועל. אבל גם אין הגבלה בפועל. כי הראש נמצא למעלה ממקום ההגבלה שנמצאת על האוביות. למה הגבלה נמצאת רק על האוביות? מכיוון שהצמצום היה על האוביות. ואף על פי שמבחינים הרבה מסכים גם בעולם הצילות, אז לכאורה יש פה קושייה כגון מסך דה פה ומסך דה חזה, וכן זה נוהג בכל פרצופי בכל פרצוף פרטי באצילות. תשובה, העניין הוא שאינם מסכים ממש, אלא הם התכללו את התחתון בעליון, מעין התקשרות, מעין השראה עליונה, מעין רק תדע שזה קיים פה, אבל אותך זה לא מגביל. ורק המסך דה סיום רגלי האצילות הוא מסך ממש הפוסק את אור העליון. אז רק במבט התחתון רואים את ההפרדות האלה בעליון, אבל באמת אין הפרדות. כמו שדיברנו קודם, בתוכנית אין הפרדה. שנותן משל, במחילה מכבודכם, אז אם יש את בית הכיסא בתוכנית, אתה יכול גם ללמוד שם תורה בבית הכיסא הזה, כשהתוכנית מונחת לפניך, ולכאורה זה מקום לא קשר. מקום שאסור לחשוב שם מחשבות לא טובות. אבל למרות זאת, מותר כשיש את התוכנית. למה? כי זה לא באמת בפועל. כי זה רק מחשבה. עוד בית למעלה. בעצם אנחנו מסכמים את עוד א', מסך קיים רק בין אצילות לבריאה, לא קיים באק ובאצילות. כבר הזכרנו זה, אבל אני אומר את זה שוב, בחלק ד' בתלמוד עשר הספירות, באות א' ב', הוא שם מבאר לנו שעולם הצילות ועולם אק, אי אפשר להשיג בהם כלום, והם רק כדי משל הדמיון בעולם הצילות, וכדי לשכך את האוזן בעולם אק. אם אנחנו מסתכלים על העולמות, אז כנגד קוצו של יוד, יש את בחינת הכתר, והוא כנגד העולמות עולם אדם הקדום. וכנגד היוד לשם הוויה יש את בחינת חוכמה, שזה עולם הצילות. כנגד היד לשם הוויה יש את מדרגת בינה, והיא כנגד עולם בריאה. כנגד ועד שם הוויה, שהיא מבחינת תפארת, יש את עולם יצירה. וכנגד היחונה של שם הוויה שהיא מלכות, יש את עולם עשיר. אז על זה הוא רוצה לומר לנו, שמסך אמיתי יש רק פה. למה? מכיוון שהמקום הזה של אק והצילות הוא מבחינת ראש, והמקום התחתון מבריאה ומטה הוא כנגד הגוף. לכן הוא נקרא בריאה, מלשון בר, לבר מהגוף. אז רק בין ראש הגוף יש מסך מפריד. בתוך הראש, ששם המחשבה, אין מפריד. למרות שאני רואה הרבה הבחנות בראש, אבל הן לא מופרדות אחת מהשנייה. לכן, בין אק להצילות אנחנו רואים שם המסך אחד. כמו שראינו, בתוך כל פרצוף ופרצוף, בהבדל, ביחס בין הראש לבין הגוף, יש מסך. תשאלו אותי, אבל אתה אומר שיש שם מסך, אבל אנחנו ראינו גם מסכים, לא רק שם. ראינו מסכים למשל בחזה. אז אם למשל בריאה יצירה ועשייה, יש שם מסכים, אתה אומר רגע, יש גם בחזה, נכון? מתחת להריאה יש גם מסך. אז גם באמת גם בין הצילות לבריאה יהיה מסך. כמובן שיש גם את המסך חזה לפה, שהוא גם משפיע.
כי כל מה שהעליון משפיע על התחתון, ההגבלה מושפעת גם לתחתון. ובין יצירה לעשייה גם יש מסך. כמובן שהמסך הזה של למה היצירה משפיע לפה, וגם המסך הזה ישפיע לפה. אז פה תהיה לנו הפרדה אחת. בעולם יצירה יש לנו שתי הפרדות. יש לנו את הפרדה הראשונה שהייתה, ועוד הפרדה שלו עצמו. בעולם, בין יצירה לעשייה, תהיה לנו כבר שלוש הפרדות. הפרדה הראשונה, שהגיעה עוד בהפרדה בין הצילות לבריאה. הפרדה שנייה, שיש לנו ממה שהגיע אליו, בהפרדה מבריאה ליצירה. והפרדה שלישית, זה הפרדה שלו עצמו. יוצא שיש לנו בין הצילות לבריאה, הפרדה אחת, בין בריאה ליצירה, בית הפרדות, בין יצירה לעשייה, ג' הפרדות. חזה טבור וסיום רגלי. אז זה הוא אומר, למטה מהצילות, אני קורא את כותרת שלו בית למעלה, למטה מהצילות אין לסוף מתפשט אלא דרך זיווג דעקה במסך שבסיום עולם הצילות. ועשר הספירות עוברות דרך המסך לעולם הבריאה, מסך אחד. וכן על ידי זיווג דעקה במסך שבסיום הבריאה עוברות עשר ספירות לעולם היצירה. וכן מיצירה לעשייה. עוד בית. עוד בית היא קצת ארוכה למעלה. היא ממשיכה לנו גם קצת את השיעור הבא. נקרא את עוד בית. ואומנם משם ולמטה אין אינסוף עצמו מתפשט. מאיפה משם ולמטה? מהמסך הזה שאנחנו מדברים עליו. אז האינסוף שמייצג אותו, הוא לא יכול להתפשט למטה. כי יש פה מסך. רק הערה יוצאת ממנו דרך מסך. והוא כי המסך הוא פרגוד ומבדיל בין ואין הצילות הבריאה כנעל. הנה מחמת אותה הקה של אותו האור העליון המגיע עד שם. הקה בפרגוד האור. מי? האור. האור הגע בפרגוד. מי זה פרגוד בשבילנו? מסך. המסך הראשון שיש בין הצילות לבין בריאה. ומכוח הריות ספירות הצילות שהתנוצצו שם, שהגיעו עד שם, והיקה שם באור שלהם. הנה נתנוצצו, ונדבר במשך מה זה התנוצצו הזה, נתנוצצו מהם אורות, ועברו דרך מסך ההוא, ונעשו למטה היות ספירות הבריאה, מהתנוצצות, היות ספירות הצילות. שעליהן, על ידי המסך. משמע? שהיו צפירות דבריה, הם באו מהזיווג דרכה של הצילות. מכוח צפירות דקלים, נעשו צפירות דקלים אחרים. מכוח צפירות דעצמות, נעשו צפירות דעצמות אחרים דבריה. בבריאה יש, למדנו כמו בפרק א', למדנו שבכל מדרגה יש עצמות וכלים. אור המתלבש בכלים, ואת הכלים עצמם, כמו צד הבורא וצד הבריאה. אומר, מה שהולכים לנוצץ או להוליד את עולם הבריאה מהזיווג על המסך דאצילות, אז מולידים מהיו צפירות שלמעלה של העצמות, היא תהיה עצמות למעלה, למטה בבריאה, ומהכלים של עולם הצילות ירדו למטה צד הכלים של עולם הבריאה. וכן בסוף הבריאה נעשה שם מסך אחר, ומחמת הקהת יהיו צפירות די בריאה בבחינת עצמות וכלים במסך, נעשו את צפירות די יצירה. וכן מיצירה לעשייה על ידי המסך ההוא. וזה תבין למה נקרא זה הצילות. למה? למה זה נקרא הצילות? מלשון אצלו. וזה בריאה מלשון לבר. וזה יצירה וזה עשייה. כי יש מסך מבדיל בין זה לזה. ואין זה דומה לזה כלל. והיות. ויש מסך מפריד. אז המסך המפריד גורם לשם חדש. כי יש חיסרון חדש, יש חיסרון חדש, יש שם חדש. בואו נראה את זה בפנים קצת, באור פנימי. אנחנו קוראים אור פנימי עוד בית. כלומר, אומר בעוד בית, אף על פי ש... על מה זה הולך עוד בית, סליחה, על מה שכתוב למעלה, רק הערה יוצאת ממנו דרך מסך, אומר. כלומר, אף על פי שאור נמצא בעולם הבריאה, בהכרח שנמשך מאור אינסוף ברוך הוא. אז מה חידשת לי בזה שאמרת כי באצילות זה אור אינסוף? הוא אומר, אני הדגשתי לך שזה אור אינסוף עצמו,
והדגש שלי היה על המילה עצמו. זה שזה אור אינסוף זה ודאי, אז הוא שואל אותנו גם פה. אז לכאורה הוא נמשך מאינסוף, אומר נכון. אלא, כי אין שום הערה בעולמות שלא תהיה נמשכת מאינסוף. כי האינסוף הוא שורש לאורות, גם לאחר הצמצום. לכאורה תגיד, אבל מלכות אינסוף בחר ביתר דבקות והסתלק האור. כן, אבל אין נדר ברוחני. מצד זה, שמה זה מקור האורות. עם כל זה, משום שאור אינסוף, ברוך הוא. המתפשט לבריאה עובר דרך מסך, מצד הערתו מתמעטת מאוד. והוא נקרא כבר אור של תולדה. והוא לא כבר אור ישר רגיל. עד שנבחן שכבר נפסק אור אינסוף ברוך הוא מלמעלה ממסך. וללן מפרש הרב איך עובר דרך מסך. משמע שהמעבר שלו דרך מסך הוא מעבר על ידי זיווג דקה. חור קצת. עוד ג' בא לפרש על מה שכתוב למעלה, מחמת אותו העקה של אור העליון. על איזה עקה אנחנו מדברים? אותו אור אינסוף שמגיע עד המסך ומכה בו, יש ביניהם עקה וזיווג, והתפשטות הזיווג הזה למטה נותנת אורות וכלים בעולם הבריאה. אז אומר, פירוש, כי חוק הוא בעולמות העליונים, שכל מדרגה התחתונה הגורמת תוספות אור למדרגה העליונה ממנה, הנה כל תוספת אור, הנה כל אותו שיעור תוספת אור חוזר ומשפיע לתחתונה שגרמה אותו. חוק נפלא. אתה גורם למעלה בחינת הערה שאתה לבד לא יכול להשיג אותה. אתה תזכה בהערה הזאת, בבחינתך אתה, אבל אתה תזכה בה. לכן כל מדרגה תחתונה גורמת תוספות אור למדרגה העליונה ממנה. איך היא גורמת? על ידי ביקוש. העלאת מן. אז אם היא ראויה לקבל, היא ביקשה בצורה אמיתית, אז העליון צריך לתת לה, ומזה הוא נהנה מאוד העליון. אז זה תוספת אור. במה תוספת אור? מה זה תוספת אור? הרי כל האור נמצא אצל העליון. איזה תוספת אור יש לו? מה, עכשיו לאינסוף יהיה תוספת אור? הרי יש לו את כל האור אצלו. מה הוא מקבל? איזה תוספת זאת? יפה אומר מרדכי, אין מדובר אלא מתפיסת התחתון את העליון. עכשיו אם יקבל הערה מהעליון, אז הוא רואה את העליון גם כמטיב לו. כשאם הוא לא קיבל קודם ממנו הערה, הוא לא רואה אותו כמטיב לו. ומה קרה לעליון? לא יודעים. לא, אבל הוא יותר גדול, לא יותר, לא יותר קטן. לא יודעים, לא מדברים מהעליון. מדברים מתפיסת התחתון תמיד. עכשיו התחתון תופס את העליון כיותר גדול. ואם העליון לא נותן לו דיינו, הוא לא מספיק מוכשר לקבל מהעליון, אז תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. פתאום הוא אומר, האינסוף לא נותן כלום. הקדוש ברוך הוא לא נותן, לא משפיע. אז כל המדרגה התחתונה גורמת תוספת אור בעליונה, היא גם מקבלת מהאור הזה. ובענייננו כך, גם כן, מתוך שמסך שעל מלכות דאצילות, גרם את האור חוזר לעלות ולהלביש לכל תפירות דאצילות. ולעשות כלים עליהם, דיינו רוצה לומר שורש כלים, שזה רק התקשרות המסך ולא ביטוי שלם של המסך. למה? מכיוון שכוח הדין לא פועל במקום מצוב למעלה. אז זה לא כלים ממש, למרות שכתוב פה כלים, הוא הסביר לנו בחלק דל שזה לא כלים ממש. באופן, שזולתו לא היה אור אינסוף, נתפס ומלובש באצילות, אם לא היה אור חוזר הזה. כי אין אור מושג בלי כלי כנודע. והנה מתוך שהמסך גרם לכל כלי, לכל אותו תוספות, אותן תוספות, דיין אור חוזר, ועשר ספירות האמורים, לפיכך, מתרחב המסך. מה זה מתרחב? מתרחב, הכוונה היא כלי די השפעה. מתוך הסירוב לקבל את האור, אז מתרחב הכלי, דיין הוא מקבל כלי שנקרא כלי רחב, כלי של אור חוזר, כלי של השפעה. מתרחב המסך והכלי מלכות, בסיבת האור חוזר. ויורד אליו ממקום המסך.
עברנו לעמוד קוף זין, ולמטה. אז בהתחלה עשה זיווג למעלה, עכשיו הזיווג הזה מתפשט גם למטה. ממשיך לעצמו כל אותם מצפירות האצילות של למעלה, כדוגמתן ממש. כמו התוכנית בראש, כך ניגשים לביצוע. מה התוכנית בראש? יש אורות וכלים? ככה גם בביצוע יהיה אורות וכלים. מה יש בתוכנית למעלה? יש שלושה ברזים? גם למטה היו שלושה ברזים. האם הברז בתוכנית והברז בפועל הוא אותו ברז? ודאי שלא. אבל שניהם ברז, אבל לא אותו ברז. ההתבטאות של הברז בתוכנית וההתבטאות של הברז בפועל היא שונה לגמרי. אם תסובב את הידיד בתוכנית, לא ייצאו מים. אבל אם תסובב בפועל במעשה, יסצו לך מים. אז זה אומר, בדוגמתן ממש, באופן שמלכות האצילות לבדה, הולכת ויורדת, הוא מתפשטת לעשר ספירות מינה הובה, ממנה ובתוכה. כדוגמת עשר ספירות האצילות, תהיה מכתר עד מלכות, ואלה מכונות עשר ספירות של עולם הבריאה. כפי שראינו בזיווג דעקה, כשאור עליון מגיע מלמעלה, הוא מגיע למסך. מה המסך הזה? בין בריאה ליצירה. אם נרצה לראות את זה פה, אז פה בדיוק יהיה לנו את הזיווג דעקה. אחד מתרחש הזיווג דעקה הזה, הוא מתרחש פה בדיוק בהגבי הצילות. כי המלכות שבפה היא אותה מלכות שמבדילה בין הראש לבין הגוף, בין אק והצילות, לבין בריאה, יצירה ועשייה. אז לפי האור חוזר הנדחה שיש, כך נוצר אור חוזר המלביש, שמתפשט לגוף בשתי צורות, כמו שהיה בראש. מסביר את זה באופן הזה, בצורה הזאת, בפתירה לפירוש הסולם, בעוד חטא. שם אומר שבראש יש מלכות המזדווגת ומלכות המסיימת, ששתיהן מראים כוחן למטה בגוף. מפעד הטבור מראה כוחה מלכות המזדווגת, ומפעד ולמטה מראה, מטבור ולמטה מראה כוחה מלכות המסיימת. גם בראש אנחנו רואים שיש את זה. כפי שיש בראש, שיש חלק מהאור שדחה ולא קיבל, ויש חלק מהאור שכן קיבל. מה שכן קיבל בא לידי ביטוי בתוך, מה שלא קיבל בא לידי ביטוי בסוף. אז אנחנו רואים שכל מה שיש בראש מתפשט לגוף. מה היה בראש? עולם הצילות. איפה הוא מתפשט? בבריאה, יצירה ועשייה. שמשם ולמטה יש מסך. לכן אומר, ואין המכונות עשר ספירות של עולם הבריאה. עכשיו, היה לנו עשר ספירות בראש של הצילות. היה עשר ספירות בראש. עכשיו יש עשר ספירות בגוף, שהן כנגד עשר ספירות שיש בראש. כמובן, הן שונות מראש הספירות הללו. הן ספירות של גוף, אבל הן נחשבות לגוף, כי ירד למטה מטעם. וזה שכותב הרב, מחמת אותו, כך כתוב למעלה, מחמת אותו הרכה של אור העליון שיקרה בפרגוד ההוא, ומכוח אותן היו ספירות האצילות שהגיעו עד שם, נתנוצצו מהם אורות, ועברו דרך מסך ההוא ונעשו למטה היו ספירות דבריאה. כלומר, מסביר את הדברים שכתוב למעלה, בית דברים יש להבין כאן. בית הבחנות, הבחן א' והבחן הבית. הבחן א', הוא גרם האור חוזר העולה על ידי הקעת אור העליון והמסך. אז מה הבחן א'? מצד הכלים. עוד פעם, אמרנו שבראש בעולם הצילות יש עצמות וכלים. מה זה עצמות? האור. מה זה כלים? צד הבריאה, צד הדין. אומר, האור חוזר שמכה ממטה למעלה, האור חוזר עצמו, הוא צד הכלים. אז אומר, האור חוזר, העולה על ידי הקעת אור עליון במסך, שהאור חוזר ההוא, יש בחוקו לחזור ולרד למדרגה, שגרמה להופעתו. אז זה הבחן א'. הבחן ב' הוא מצד האורות המלובשים בכלים, מצד העצמות. אז הוא גרם הלבשת עצמות
אור האינסוף בעשרה כלים שלא חוזר שאלה. דהיינו, הוא גרם גם אותה בחינה של הזיווג דעקה גרמה גם להלביש חלק מהאור. אז האור ישר שמלובש באור חוזר המלביש, הוא מהווה את הבחינה בית. עצם העקה ויצירת הכלי זה הבחנה א'. יוצא שבראש יש הבחנה של כלים ואורות. האור חוזר כנגד הכלים, ההלבשת אור חוזר, האור ישר בכלים דאור חוזר, שלא חוזר המלביש, זה שורש להתלבשות אורות בכלים. אז אומר, אז הבחן הבית הוא גרם על בשת עצמות אור אינסוף בעשרה כלים שלו, חוזר כשאלה, שנעשו למעלה עשר ספירות להצילות, אשר גם הן בחוקם לחזור ולרד למטה. אלא המדרגה שגרמה להופעתם. אז אם מלמטה מעלים ביקוש למעלה, אז הם מקבלים גם את האור שנוצר למעלה כתוצאה מהשאלה שלהם. אם התלמיד שואל את רבו שאלה, והשאלה הזאת היא שאלה המותרת, אז רבו עושה זיווג דעקה על אותה שאלה, ומוריד ונותן תשובה לתחתון לפי השאלה ולפי התשובה. זאת אומרת שבתשובה תהיה לה שתי הבחנות, גם השאלה שהוא שאל וגם התשובה שנותן על השאלה. ועל הבחן א' אומר הרב, מחמת הקטע אור עליון מהפרגות. תאים שהאור חוזר הזה חוזר ויורד ממעלה למטה לעולם הבריאה, אחרי שבא ממטה למעלה, הוא מתאפר ובא ממעלה למטה לעולם הבריאה. אז זה הבחן א', הבחן מצד הכלים. הבחן ב', ועל הבחן א', אומר הרב, מחמת הקטע אור עליון מהפרגות. תאים שהאור חוזר הזה חוזר ויורד ממעלה למטה לעולם הבריאה, לגוף. מתפשט גם האור חוזר. ועל הבחן הבית אומר, אומר הרב, מכוח אותם היו צפירות די הצילות. שזה נותן את צד הכלים. שמשני גורמים אלו נעשו עשר ספירות שבעולם הבריאה, הבנויות מעצמות וכלים. אם כך מה למדנו היום? למדנו שישנם עולמות היוצאות כנגד דלת בחינות ושורש, הנקראים אק ואביה. כל מה שקורה בעליון, שנובע מהתחתון, התחתון גם צריך לקבל את אותם דברים. כמובן שהוא מקבל אותם לפי חוקו, לפי בחינותיו. ועל כן אומר שאנחנו למדנו בפרק א' שבמדרגה יש עצמות וכלים, אור וכלים. אומר, הזיווג דעקה יצר אור וכלים למעלה, בעולם הצילות, והם התנוצצו לעולם הבריאה ככלים ואורות. עוד אמרנו שיש מסכים מפרידים בין העולמות, בין הצילות לבריאה מסך אחד, בין בריאה ליצירה שני מסכים, בין יצירה לעשייה ג' מסכים, מכיוון שהמסך של העליון יורד ומתקיים גם בתחתון. יש עוד דברים להגיד בעניין של מה שהתחתון גורם בעליון, אבל את זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. על מה מדבר פרק ב' בחלק ג' בקצרה? אל תרשמו את כל העניינים. על מה מדבר? שאלה שנייה, מה ההבדל המהותי בין עולם הצילות לשאר עולמות ביה? שאלה שלישית. על פי איזה חוק אנו לומדים שאין מסך מבדיל בין אצילות בין אק לאצילות או בעולם אצילות? שאלה רביעית. מה ההבדל בין המסכים המפרידים בין כל אחד מהעולמות ביה? חמש. כיצד ומהיכן מגיע האור לכל עולם? אין צורך להסביר את כל התהליך של זיווג דעקה, אנחנו נלמד אותו בהמשך. רק להסביר מהיכן מגיע. שאלה שישית.
אלו בית חלקים. ישנם בזיווג דעקה, באצילות, שמתפשטים לבריאה. זהו, עד כאן היום. תודה רבה.